יוסי. כתבה ריקי זקן. אין כמו יוסי, אח, חבר, בלעדיו לא הייתי מתגבר. בלעדיו לא הייתי מסתדר. כי יוסי מיוחד, רגוע במיוחד. ואצלו תמיד הכל יהיה בסדר, בלעדיו לא הייתי מתגבר. בלעדיו לא הייתי מסתדר. אין כמו יוסי, אח, חבר. תמיד מחבק ברגעי המשבר. תמיד אומר את המילה הנכונה. בלעדיו הייתי נשאר בפינה. תמיד הוא מגיע, תמיד בזמן. כשאני צריך, תמיד הוא כאן. שומר מגדול ומקטן. אין כמו יוסי שומר סוד. ואת סודי הקט רק לא אגלה. בלעדיו לא הייתי מתגבר. אין כמו יוסי, אח, חבר. בלעדיו לא הייתי מסתדר.